third panelist is Dr. Sarit Kraus. She's a professor of computer science at Bar-Ilan University and an adjunct professor at the University of Maryland. Her research is focused on intelligent agents and multi-agent system, including people. Look, Professor Kraus received numerous awards, which I cannot even read because I do not understand. AAAI, UCAI, AG, CGARD. The floor is yours, Professor Kraus. Robotim בנויים משני אלמנטים. אלמנט אחד זה החומרה שהוא דיבר אליו, ואלמנט שני זה התוכנה או האלגוריתמים שאני רוצה לדבר עליהם. כשאני מפתחת אלגוריתמים או שיטות או תוכנה למערכות שעושות אינטראקציה אינטליגנטית עם אנשים. ולפעמים, כשאני ביום אופטימי, המערכות האלה עושות מסע ומתן אוטומטי עם אנשים, וביום שאני יותר פסימית, זה מה שאני אדבר היום, זה שהן מנסות להתמודד עם יריבים. אני רוצה להתחיל עם סיפור שמתחיל בסוסים. יום אחד מצלצל אליי הבן שלי, שהיה באותו זמן בצבא, ואומר לי, זה היה ממש בתחילת הפרויקט הזה, לפני איזה 6 שנים, ואומר לי, אמא, גנבו את הסוסים. מה עוד נרגש? אמרת לו, אבי, כך קוראים לו, סוסים, איזה סוסים אתה מדבר? מה קרה? הוא אומר, אמא, פיטרלנו מסביב ליישוב, אנחנו היינו פה, הם חיכו, הסתכלו עלינו, נכנסו, לקחו את הסוסים וברחו. אמרתי לו, אבי, שני דברים. אחד, טוב שהם רק גנבו סוסים ולא פצעו איזה ילדה בתשע. והדבר השני, זה אתה יודע, אתם צריכים את האלגוריתמים שאנחנו מפתחים. ואילו הייתי, היום הוא היה מצלצל, הייתי אומרת, למה בכלל אתם מפרטרלים ולמה לא שלחו את הרובוטים שהם היו יכולים לעשות את זה במקומכם? והדוגמה הזאת של פיטרול זה דוגמה של מקרה שאתם, יש לכם איזושהי בעיה של הגנה, אבל אין לכם מספיק משאבים. ואם יש לכם מספיק משאבים, אז אולי הייתם בונים גדר גדולה, הייתם שמים שם שומר כל מספר מטרים, והייתם יכולים לשמור בצורה הרמטית על הגבול. אבל בדרך כלל, ברוב הבעיות שיש לנו, אין לנו מספיק משאבים, ואז מה שאנחנו צריכים כדי להגדיל את ההסתברות שבה נוכל לתפוס את, להגן ולתפוס את היריב, זה להשתמש באלגוריתמים, בשיטות שהן רנדומיות ואינטליגנטיות. הפרויקט הראשון שעשיתי שהיה קשור להגנה, הייתי אומרת, אינטליגנטית בעזרת רנדומיזציה, היא היה קשור, והיום אני מתייחסת לזה בתור טכנולוגיה מאוד לואו-טק ולא הייטק, היא הייתה כשייעצנו בשדה התעופה, בנינו בשדה התעופה בלוס אנג'לס מערכת שיצא להם איפה לעשות בדיקות פתע. למה? כי בשדה התעופה בן גוריון אתם נכנסים, כל מכונית שעוצרת, שנכנסת, עוצרים אותה, מסתכלים עליה. אבל בלוס אנג'לס, ב-LAX, זה לא ככה. יש בגלל סיבות של משאבים ויותר בגלל סיבות של פקקים, הם לא באמת עוצרים כל מכונית, ואנחנו עזרנו להם בעזרת בניית מודל של שדה התעופה, בעזרת שיטות של תורת המשחקים, איפה לבנות, לעשות בדיקות פתע, זה עדיין מערכת שרצה, אפילו קיבלנו פרס שתרמנו, או תעודה שתרמנו להומלנד סקיוריטי. אבל הבעיות הופכות להיות יותר קשות, כאשר אתם מנסים להגן ולעשות פיטרול בשטח סגור, אתם יכולים לעשות את זה בעזרת אנשים או בעזרת מכוניות אוטונומיות, אתם יכולים בעד גדר, והבעיה, כשאין לכם משאבים, איך אני מעלה את ההסתברות של הגנה. עוד דוגמה של פרויקט, וזה כאשר
אתם מנסים להגן על מצעד. כשבמצעד אתם מודיעים מראש על הראוט, על הדרך שבו הוא יעבור, אין לכם מספיק משאבים, כאן אתם יכולים גם לבחור את המסלול ולהחליט איך בצורה רנדומית אני מציב את ההגנות שלי. האם האלגוריתם שלנו היה מצליח להציל את קנדי? אני לא יודעת. אבל בינינו, אם אני חושבת על פרויקט אחר, למה הם בכלל משוכחים את קנדי לשם? הם היו יכולים לקחת את הווירטואל יומן שלנו, שיכול להיות לייצג אותו, כן? אנחנו יכולים לסרוק את קנדי, היינו יכולים לסרוק ולשלוח את הווירטואל יומן, ולא אותו, אבל זה נושא להרצאה אחרת. עוד דוגמה, זה כאשר אתם רוצים להגן על moving target, כאשר אתם יכולים, אתם לא צריכים להודיע על הראוט, אתם גם יכולים לעשות רנדומיזציה בשביל שבו בוחרים, ועוד פעם, האתגרים הם מאוד גדולים. אבל נשאלת השאלה, למה בכלל צריכים מחשבים לעשות רנדומיזציה, לבחור שביל? כמה פעמים שדיברתי על מערכות כאלה עם אנשי ביטחון, הם היו אומרים, אנחנו ממש טובים ברנדומיזציה. לא צריך, כמובן, טוב, אם את צריכה את זה בשביל הרובוטים, עם המערכות שלך, האוטונומיות או הסמי-אוטונומיות, שהם יעשו רנדומיזציה, בסדר, אבל אנחנו חושבים שאנחנו טובים. ואני אומרת לכם שאנשים הם גרועים בלעשות רנדומיזציה. דוגמה, הוכחה לזה, אתם מכירים אבן יר ומספריים? כן? כולם משחקים. אתם יודעים שיש אליפות העולם באבן יר ומספריים. עכשיו, למה זה כל כך מוזר? כי מי שמסתכל בצורה פורמלית על הבעיה, יודע שבאבן יר ומספריים יש אסטרטגיות שהן בקליביום, הייתי אומרת אסטרטגיות אופטימליות, שאתה עושה רנדומיזציה בשליש. שליש זה, שליש זה, שליש זה, ואני יכולה להוכיח את זה ככה. אבל כיוון שאנשים הם גרועים ברנדומיזציה, יש עניין בלעשות תחרות העולם באבן יר ומספריים. ולפעמים זה לא מצחיק, זה יותר עצוב, בעיות של ראוטים שהם, כן, פטרול שהוא לא, שהוא דטרמיניסטי, יכול להביא לאסונות או לאירועים קשים, כמו המקרה של גולבסר ורגב. אבל עוד סיבות שאנחנו היינו רוצים אסטרטגיות רנדומיות שנעשה את זה בעזרת אלגוריתם, בעזרת שיטה, בצורה אוטומטית, בגלל שהאסטרטגיות האלה, הן צריכים להיות תלויות בהרבה דברים. הן צריכים להיות ב-resources ובמשאבים של גם הדיפנדר, זה שמגן וגם זה שמתקיף. הן צריכים להיות תלויות בסביבה שבה עושים את הפטרול האוטונומי. ואינו דומה פטרול בגבול לפטרול בשכונה, פטרול ברגל לעומת פטרול במכונית, אינו דומה בהגנה על יישוב כמו פסגות, וכמובן כשאנחנו מדברים על רובוטים, אז יש רובוטים שונים, עם יכולות שונות, עם אפשרויות שונות, וכל אחד מהם, האלגוריתם של השיטה של הרנדומיזציה צריכה להיות שונה. למשל, דרך אגב, אם אתם רואים את הרובוט הזה, הוא נקרא ביג דוג, וחפשו ביוטיוב מה הוא עושה, אתם תראו שזה רובוט ממש ממש מקסים. הוא נראה כמו חמור, ויש לו תכונות מאוד מאוד מעניינות. אוקיי, אז אני רוצה קצת להדגים לכם איך מתמודדים עם פיתוח אלגוריתם בנושא של רנדומיזציה, ואני אקח את המקרה היחסית קל שצריכים לעשות בצורה עגולה. שימו לב, כשאנחנו מסתכלים על מעגל, יש סימטריות. לעומת זאת, אם הייתי עושה על גדר, הייתי צריכה גם להגיד לכם מה אני עושה בקצוות. אז בואו נדבר על עיגול. אז תחשבו שיש לכם רובוטים שמפטרלים מסביב לשטח, ובסך הכל
אולי היה כדאי לי שהם כל הזמן יחו במסלול עגול, כן? למה? בגלל שתחשבו, אם רובוט מסתובב, זה לוקח זמן. נכון? גם אני, כשאני מסתובבת, זה לוקח לי זמן. ואם זה לוקח לי זמן, זה אומר שאני יכולה לחסות פחות שטח. ואם אני יכולה לחסות פחות שטח, אז היריב, כן, יוכל להיכנס. אז זה מצד אחד. מצד שני, אם אני אשאל אתכם, אם היו לכם רובוטים כאלה שמסתובבים פה, והייתם רואים אותם, והייתם מכירים את ה... הייתם מספיק זמן עוקבים, האם הייתם יכולים להיכנס בוודאות? בטח. הייתם עומדים מאחורי, הייתם רואים את הרובוט, תמיד הייתם עומדים מאחוריו, והייתם עוברים. אז יש איזשהו צורך להכניס לרנדומיזציה, גם במחיר של כיסוי שטח. ומה שאנחנו רוצים לנסות, זה למצוא הסתברות שתגיד רובוט, הוא הולך ישר בהסתברות פי. בהסתברות 1 מינוס פי הוא יסתובב. זה מה שאני אומרת לכם. עכשיו נשאלת השאלה, איך אני אבחר את פי? איך אני אבחר את ההסתברות שבה הרובוט צריך להסתובב? ושימו לב, אם היריב יסתכל מספיק טוב, כמו שהחיזבאללה אוהבים לעשות, הוא ילמד בסופו של דבר את הפי הזה. אז אני צריכה שיהיה לי אלגוריתם שיעזור לי לבחור את פי, גם כשהיריב יכול ללמוד אותו. עכשיו, אני לא מבטיחה לכם שתמיד תוכלו לתפוס את היריב. אם תשימו מספיק משאבים, כן. אבל אני כן מבטיחה לכם שאני אבחר את פי בדרך כזאת, שהוא יגדיל את ההסתברות בצורה הגדולה ביותר, שתוכלו לתפוס את היריב. מה שהתברר, זה ש... עכשיו אני שואלת אתכם, בואו אני אשאל אתכם. איך אתם תשימו את הרובוטים? יש לכם מין מעגל כזה, ויש לכם 5 רובוטים, או אנשים, או מכוניות, איך אתם תשימו אותם ב... אז אפשרות אחת, אולי אני אשים אותם בצורה רנדומית. אולי במרחקים שווים, שונים. מה שהתברר, מה שאנחנו הצלחנו להוכיח, זה שמה שכדאי לכם, זה לשים אותם במרחקים שווים, ושהם כולם יעבדו בצורה coordinated, כן? הם כולם יגרילו ביחד. אז הם יכולים לעשות ככה, ופתאום הם ביחד הסתובבו. אז מה שאנחנו עשינו, באמת פיתחנו שיטה למקסם את ההסתברות שתתפסו את היריב. אבל אם היריב שלכם הוא אינטליגנטי, וככה אני תמיד אומרת, היריבים שלי הם אינטליגנטים לפחות כמוני, מה הם יעשו? הם יעשו התקפה coordinated. שניים יתקיפו. אחד יתקיף, ואז ימשוך לפחות רובוט אחד לאזור הזה, ואז הוא יתקיף מהצד השני. וקודם כל, זה די ברור שמישהו מתקיף, אולי באמת לא כדאי לי לבחור, לשלוח, יש נגיעה בגדר, אולי לא כדאי באמת לשלוח אנשים, אולי כדאי לשלוח את ה... רובוטים שעומדים לרשותי, וגם כדאי לי, כן, אם יש רובוט אחד, זה שמה, בעיגול הזה, שהוא מטפל בהתקפה אחת, יש לי איזשהו צורך לשנות את ההתנהגות של שאר הרובוטים. וזה עוד בעיה איך עושים את זה, וגם פה, כל הבעיה הופכת להיות יותר מורכבת, בגלל ש... כן, אני לא רוצה לעשות בצורה נאיבית, שהם יסתדרו בצורה דטרמיניסטית. כל הדברים צריכים להיות רנדומיים, כדי למנוע מהיריב להתבונן ולהשתמש ביכולות שלו להתקיף אותי. אז אני מקווה שהדגמתי לכם את האתגרים שיש כאשר רוצים לבנות אלגוריתמים לרובוטים או ל... גם לעזור לאנשים לקבל החלטות. הראיתי שרנדומיזציה היא הכרחית ושזה חשוב וזה לא קל לעשות. ואם יש לכם איזושהי בעיה שקשורה לרנדומיזציה, זאת אומרת שאין לכם מספיק משאבים ואתם רוצים עדיין להגדיל את יכולת, את ההסתברות להגן על
המערכת שלכם, על הסביבה, על היישוב ועל השדה תעופה וכדומה, אז אני תמיד מוכנה להקשיב לאתגרים כאלה ונסות לפתור אותם. תודה רבה.